ערב טוב לכולם, אני גולן. קודם כל אני רוצה להודות לגברת ג'נין על ההזדמנות לבוא ולחשוף בפניכם את המיזם שלנו. אני שמח ונרגש. אנחנו בעצם הקמנו מיזם של תיירות דנטלית, טיפולי שיניים ברומניה, המיזם שלי ושל אשתי. אני אראה לכם סרטון קצר ואחר כך אני קצת אנסה לפרט יותר. שלום לכם. היום אני רוצה לדבר איתכם בנושא כואב במיוחד. תרתי משמע, טיפולי שיניים. מדי שנה עוברים לישראל כ-100,000 איש, השתלות שיניים וטיפולי שיניים מורכבים נוספים. לרוב מדובר בתהליכים מורכבים שלוקחים זמן רב וכרוכים בסבל רב מצד המטופלים. אחד הכאבים הגדולים קשור דווקא לפן הכלכלי. השתלות שיניים בישראל מוצאה כספית גבוהה מאוד, שלא כל אחד יכול להרשות לעצמו. אני רוצה להציע לכם את הפתרון המושלם לכאב הזה. טיפולי שיניים מורכבים ברמה הגבוהה ביותר, המבוצעים על ידי מומחים בתחומם בפיקוח ובסטנדרטים של האיחוד האירופאי. אני רוצה להכיר לכם את חברת טין גולדנט. טיפולי שיניים מקצועיים, מותאמים אישית, בעלויות נמוכות ובמודל חדשני של תיירות מרפא דנטלית באירופה, שיחסכו לכם עד 50% בעלות הכוללת. טל וגולן פתחו את החברה לפני עשור, כמרכז השתלות משולב מעבדת שיניים בישראל. לפני מספר שנים העבירו את פעילותם לרומניה. החברה מתחילה מיזם תיירות מרפא שמטרתו להנגיש לכל אדם בישראל את טיפולי השיניים הטובים ביותר, במחירים שפויים ובליווי אישי צמוד לפני, בזמן ואחרי התהליך הטיפולי. חברת טין גולדנט מבטיחה לכם מקצוענות, דיוק וחדשנות ברמה הגבוהה ביותר ובתקנים המחמירים של האיחוד האירופאי. כבר לא צריך להיכנס לסחרור כלכלי בגלל טיפולי שיניים. טין גולדנט ידאגו לכם לטיפולי שיניים ברמה גבוהה בליווי אישי צמוד, כך שכל שלכם לעשות זה לרוז מזוודה ולעלות לרוב המשלבה לחיסה. הם כבר ידאגו לכל שאר הפרטים. למידע נוסף, לחצו על הקישור לאתר והשאירו את הפרטים שלכם, כך שנציג איתם חברה ייצור איתכם קשר בהקדם. זכרו, טיפולי שיניים לא חייבים להיות חוויה כואבת. עם טין גולדנט, טיפולי שיניים בחו"ל זו חוויה נפלאה. אוקיי, אז זה הסרטון קצר שהסביר בעצם מי אנחנו, טין גולדנט, טלי אשתי היקרה ואני גולן. אנחנו עובדים עם מרפאה ברמה מאוד מאוד גבוהה. הכירורג שם הוא פרופסור בעצם, הוא לא עוד רופא. איכות טיפול ברמה מאוד גבוהה, שירות אישי, יחס אישי. כל מי שמגיע אלינו מאוד מרוצה, אנחנו נשמח לתת את השירות שלנו לחברי הקהילה של הטרשת הנפוצה. תן את ג'נין להגיד כמה מילים. אני נוסעתי, קודם כל בדקנו את העניין, והם מאוד מאוד אמינים, יש גם גיבוי בארץ אם משהו קורה, נכון? תכף ניתן לכם זמן לשאלות. אני נוסעת לשם בסוף החודש לשבוע גם לעשות טיפול ניסיוני עבורכם, אני שפה ניסיון, אם אני לא אחזור אז תטפלו בו. אני חשבתי גם לשלב את זה, אנחנו הולכים לבדוק גם שם במקום מלונות מותאמים לאנשים עם צרכים מיוחדים ורכב מיוחד, ואולי נוכל להציע חבילה, זאת אומרת שזה יהיה קצת בגיבוי האגודה, שגם תצאו לאיזה טיול קצר של יומיים שלושה. זה בעצם מה שאנחנו נעשה עבורכם, ובאמת המחירים הם אבסורדים לעומת מה שקורה בארץ. יש לכם שאלות? זה רומניה. רגע, רק שנייה, יש לי שאלה, אני לא שומעת, אני אביא. תודה, מוטי, אני לא. זה רק העבודה שלי, זהו. ואני עושה אותה באהבה כי אני מאוד אוהבת אתכם. אני שואלת, לפני שסוגרים עסקה כביכול ומגיעים לתכלס, איך אפשר פה בארץ לקבל את ההצעה, בדיקה ראשונית וכל מה שקרו? איגל, תראה לי, יש שם עוד רב. שאלה מצוינת. אנחנו כרגע מתנהלים במיילים. אנחנו אמורים לקבל אלינו למייל צילומים עדכניים, צילומי CT בעיקר,
את הצילומים אנחנו מעבירים לצוות הרפואי ברומניה, הצוות הרפואי ברומניה על סמך הצילומים מרכיב תוכנית טיפול, ואנחנו חוזרים אליכם עם הפרטים, במידה וזה מתאים אנחנו נפגשים במשרד שלנו, חותמים על חוזה מסודר שמגן עלינו ועליכם, ויוצאים לטיפול. כמובן שפרטים, נעביר דרך ג'נין, אין לי פליירים, אני מתנצל, אנחנו עובדים בעיקר בפרסום דרך אינטרנט, פייסבוק, גוגל, פליירים קצת פחות בתחום שלנו, אבל אני אדאג דרך ג'נין להעביר לכם בצורה מסודרת את הפרטים, ואני מאוד נשמח לעמוד לרשותכם. אני שוב פעם אומרת לכם, ההרצאה שלו תהיה באתר, ואת כל הפרטים של ביום ראשון שני אני אשלח לכולם מייל, למי שנתן לנו, עם כל המספרי טלפון של האנשים שהיו פה, כדי שתוכלו להתקשר אליהם, ומיילים. אז יהיה מסודר. גם לפני הכנס שלחנו מיילים, קיבלתם אותם? אני רוצה לדעת, בסדר. היו כמה מיילים שחזרו, אז ייתכן שנתתם לנו מיילים לא נכונים. אז אם אתם רואים שאתם לא מקבלים תוך שבוע, תתקשרו אלינו ותיתנו את המייל הנכון. רגע, יש לך שאלה לרונן? כי רונן פה. שלום לך, שתי שאלות. בבקשה. אחת, אם מדובר בהשתלת שיניים, עושים את זה בטיסה אחת, טיפול אחד? לא, השתלת שיניים דורשת בעצם הגעה של פעמיים לרומניה, פעם אחת לצורך הטיפול הכירורגי, שזה השתלות, וחוזרים כמובן עם כתרים זמניים, אחרי תקופה של כמה חודשים שהשתלים נקלטים וכל ככה מוכן בעצם, מגיעים שוב לכתרים הקבועים. הבנתי. ואם עושים טיפול, אמרת, ונגיד זה מסתבך פה בארץ עם דלקת או משהו, משהו לא בסדר, אז יש, אמרת שיש פה איזשהו... כמובן יש כאן מרפאת גיבוי. מרפאת גיבוי שלכם? נכון. מרפאת גיבוי מטעמנו, שהם בקשרים עם המרפאה גם ברומניה, בקשר ישיר, שהם בעצם נותנים מענה, כל מענה של, שמתעורר בעקבות הטיפול כמובן, אז יש מענה, יש אחריות מסודרת, אנחנו כאן, הכל מסודר, הכל... אז אתה אומר שאם הטיסה והשהות והטיפול שם, זה יוצא יותר זול מאשר פה בארץ? כמובן. העלויות ברומניה הן שונות, איכות העבודה עם הגבוהות שיש, רומניה עם מעצמת שיניים. אני יודע בוודאות, אנחנו גם מהתחום, זאת אומרת, אנחנו אנשי מעבדת שיניים, אנחנו מכירים את התחום טוב מאוד, עבדנו גם בארץ ועבדנו גם ברומניה. הם ברמה מאוד גבוהה, פשוט הכלכלה שלה מתנהלת בצורה אחרת וזה משחק לטובתנו. תודה רבה. בשמחה. אני רוצה גם להגיד לכם משהו, שזה יהיה מאוד אחראי. זאת אומרת, שאם אתם באמת צריכים השתלת שיניים, אנחנו גם נבקש מכם אישור מהנוירולוג שמותר לכם לעשות את זה, מותר לכם הרדמה כללית או הרדמה... אנחנו ניקח את כל אמצעי הזהירות כדי שכולם יהיו מאושרים. יש עוד שאלות? לא. עוד משהו אחרון, אני הבטחתי לג'נין שכל מטופל שיגיע מטעם האגודה, אנחנו נתרום עבור כל מטופל ומטופל. תודה רבה לכם על ההקשבה. תמיד מתקבלות. תודה רבה. תודה רבה.